פנטזיה למוסיקה וצבע, זה השם שנתנה ענת בור לתערוכה שאותה היא מציגה בגלריית הספרייה שברמת גן. כדי שגם אנחנו ניכנס לפנטזיה שלה, הזמינה ענת לצילומים הרכב מוזיקלי. התוצאה, הציורים התפרצו מקירות הספרייה ונדמה היה שעוד רגע הם יוצאים בריקוד. אלה פשוט יצאו בפרץ של ריגוש מסוים. כל אחד היה חד פעמי, לא יהיה לו שני, אף דבר לא יכול לחזור ולהיות דומה לו בכלל. זה הקטע של הפנטזיה, שהוא פשוט דחף בלתי נשלט.